ליוני הייתה תמיד משאלה לאכול סוכריות ללא מגבלות, אבל אצלו בפה חיים ששת והששת החיידקים הנוראים. כל היום בשיניו הם חופרים, מחפשים סוכר ופותחים חורים. היי ששת, בוא לעזור, אני מתחיל לקטוע כוחות. וואו! משלוח סוכריות מתקרב! אוי לא, זה סוכריות מותר! אמא של יוני מרשה לאכול סוכריות מותר בלי הגבלה, בוא נברח! ששת והששת מחפשים מחדש, עם המרוצה יוני נרגש, זולל סוכריות ללא סוכר, סוכריות אליט מותר. מיכל, מה אכלת לנו? אני ילדה של שוקולי תופסת את הכוס ושמה עוד קרפי שוקולית של אליט באריזה החדשה שוקולית של אליט בן רגע נמסה אני ילדה של שוקולית שוקולית של אליט באריזה המלבומית החדשה נמסה מיד בחלב חם או קר התקבלתי? אליט, מכל השוקולים הכי טעים בשטראוס מאמינים שרק פרות מפונקות, מטופחות, נותנות חלב ונחת. מעדן הגולן. שטראוס יודעים את סוד המעדן, מעדן הגולן של שטראוס. יש לך טעם מצוין. מה נותן לילד סלמוי בחלב?